שלום לחברי המועדון של קימי ויעל. והיום נדבר על תוכניות לעתיד. קימי, מה התוכניות שלך לספטמבר, לשנה הבאה? יש לי הרבה תוכניות לשנה הבאה. מה למשל? אוקיי, קודם כל אסע לבקר את המשפחה בישראל. את מי תבקרי? אבקר את כל החברים והמשפחה. נו, מה עוד תעשי בשנה החדשה? כן, יש לי הרבה רעיונות. אני אלמד שפה חדשה, אטייל בעולם, אקרא הרבה ספרים, וואו. אקשיב להרבה מוזיקה, אפגוש חברים חדשים, כן. ואפילו אכתוב ספר בעצמי. וואו. קימי, אם את תעשי את כל הדברים האלה, אני אהיה מלכת אנגליה.